שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה. מה צריך לחפש האדם כדי להיות מאושר? ונסביר. כל בני האדם בעולם, מה שהם רוצים יותר מכל זה להיות מאושרים. לפחות זה ברמה המוצהרת. זאת אומרת, בפועל האדם רוצה הרבה דברים, אבל מה שהוא באמת רוצה, מי שיסתכל על תוך תוכו, יגלה שמה שהוא באמת רוצה זה להיות מאושר. והשאלה הנשאלת זה מה צריך האדם לחפש כדי להיות מאושר. ונסביר פה את השאלה. העניין הוא די פשוט. מי שיתבונן יראה שלא משנה מה שנותנים לבן אדם בחיים, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. תהיה לבן אדם חוזה שכל העולם שלו הוא גם לא יהיה מאושר. תהפוך אותו להיות כל יכול שכל מה שהוא מחליט קורה הוא גם לא יהיה מאושר. תמיד האדם יחפש להרגיש יותר טוב. כל אחד ואחד יושב עם עצמו ושישאל את עצמו, מה יכול לעשות אותי מאושר? מה הוא אותו דבר? שאם יהיה לי אותו, אני אהיה מאושר. מי שיתבונן בזה מספיק, יראה שאין שום דבר שיכול לעשות אותך למאושר. כי לא משנה מה שיהיה לך, אתה תמיד תמשיך לחפש את האושר. אתה תמיד תגיד, אבל אולי יש משהו יותר טוב, אולי אני יכול למצוא משהו יותר טוב, אולי אני יכול לסדר את המציאות שתהיה עוד יותר טובה. בן אדם אף פעם אין לו מנוח מהחיפוש אחר האושר. והשאלה הנשאלת היא במילה, זה אוקיי, מה בן אדם צריך לחפש כדי להיות מאושר? התשובה לשאלה הזאת היא שמי שרוצה להיות מאושר באמת, עליו לנסות למצוא את הדרך להשתחרר מהרצון להיות מאושר. מה זאת אומרת? אתה רוצה להיות מאושר? בשלמות, יפה מאוד. עכשיו תנסה למצוא את הדרך להפסיק לרצות להיות מאושר. זאת אומרת שהחיים יהיו טובים לך תמיד בלי שתרצה לשפר אותם. כשמישהו מבטיח לך אושר, כשמישהו אומר לך תעשה את זה ואת זה ותהיה מאושר, תשאל אותו, ואחרי שאני אעשה את הדבר הזה והזה, האם אני עדיין אמשיך לחפש יותר טוב? או שבתוך תוכי אני אבין שאין יותר טוב המציאות? האם אחרי שיהיה לי את הדבר הזה והזה, האם מבחינתי אני אפחד להרגיש פחות טוב? או שמבחינתי הכל טוב באותו מידה? כי אם אחרי שאני אקבל את האושר אני עדיין אמשיך לחפש האושר, אז מה נתת לי? וכשאני אומר, תשאל מי שנותן לך אושר, תשאל אותו את זה, כמובן שהכוונה גם בן אדם כלפי עצמו. כי גם אדם כלפי עצמו, הרבה פעמים בחיים אומר לעצמו, אם אני אעשה את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. ואם אני אעשה את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. ובן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע אחד, ואם אני אעשה את זה ואת זה, האם אני אפסיק לחפש את האושר? כי אם אני לא אפסיק לחפש את האושר, אז מה, אז זה לא כל כך משנה, בסדר, אז גם עכשיו אני מחפש את האושר, וגם אחר כך אני אחפש את האושר. אז למה להשקיע כל כך הרבה מאמצים בשביל דבר שבכל מקרה, גם אחרי שאני אשיג אותו, עדיין אני אחפש את האושר? כי הבן אדם מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ להשיג איזה משהו שאם הוא ישיג אותו, הוא חושב שהוא יהיה מאושר. רגע, ואחרי שיהיה לך אותו, אתה תפסיק לחפש את האושר? לא, אתה עדיין תשאל את עצמך, כן, איך אני אפסיק את עצמי יותר מאושר, איך אני יכול להרגיש יותר טוב. וממילא, אז מה אתה משקיע כל כך הרבה מאמץ? לא חרם על המאמץ? לא חבל על המאמץ? וכל אחד שמבטיח לך אושר ואומר לך, כן, אם תעשה את זה ואת זה, תקבל ככה וככה, ואם תעשה את זה, תקבל ככה וככה, תרגיש טוב בצורה נפלאה, תרגיש מה שבא לך. עכשיו השאלה שצריך לשאול, רגע אחד, ואחרי שאני ארגיש את אותו טוב שאתה מבטיח לי, האם אני אפסיק? האם אני אמלא את כל הרצון שלי להרגיש טוב? זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. אתה אומר שאם אני אעשה את זה ואת זה, או אם יהיה לי את זה ואת זה, אני ארגיש טוב גדול מאוד. האם הטוב הזה הוא מספיק גדול כדי לגרום לי להפסיק לרצות להתקדם? האם הטוב הזה הוא מספיק גדול כדי לשחרר אותי מהרצון להרגיש יותר טוב? כי אם לא, אז הטוב הזה לא מספיק גדול, הטוב הזה לא מספיק אמיתי. כי אם הטוב הזה היה אמיתי, אז היה ממלא לי את כל הרצון. אם אני רעב ואני אוכל, אני רוצה להיות שבע לגמרי, לא רוצה כל הזמן להמשיך להיות רעב. אם אני צמא ואני שותה, אני רוצה להיות רווי לגמרי, לא רוצה כל הזמן לחפש עוד ועוד ועוד. ומה שזה אומר בעצם, שכל זמן שאתה תחפש להרגיש יותר טוב, זה אומר שעדיין לא מצאת את הטוב האמיתי. כי אם תמצא את הטוב האמיתי, אתה תיפטר מהרצון שלך להרגיש יותר טוב. אתה תיפטר, כשתמצא את האושר האמיתי, אתה תיפטר מהרצון שלך למצוא אושר אמיתי. ולכן, מה בן אדם צריך לעשות כדי להיות מאושר באמת? תשובה, לנסות למצוא דבר כזה שיעלים ממנו את הרצון להיות מאושר. או במילים אחרות, מי שרוצה להרגיש טוב באמת, צריך לנסות למצוא דבר כזה שיגרום לו להרגיש כל כך טוב, עד כדי כך שהוא יפסיק לרצות להרגיש טוב. כל כך טוב, שכבר לא, אין לי שום עניין להרגיש טוב. מבחינתי להרגיש טוב, אבל זה טוב באותו מידה.
והמיקוד של האדם שרוצה להיות מאושר צריך להיות איך אני מצליח להשיג דבר שכשיהיה לי אותו אני אפסיק לרצות משהו יותר טוב. הבן אדם צריך לשאול את עצמו מהו אותו הדבר שאם יהיה לי אותו אני אפסיק לחפש דבר יותר טוב, כי בזה הכל תלוי. אם תמצא דבר אחד, לא משנה מה, זה יכול להיות כל דבר בעולם, אפילו סמים, אם תמצא דבר שאם אתה מוצא אותו אתה מפסיק לחפש עדיין להרגיש יותר טוב, הסתדרת, מה אכפת לך? אתה כבר לא רוצה להרגיש יותר טוב, הסתדרת. אתה לא מפחד להרגיש פחות טוב, אתה לא רוצה להרגיש יותר טוב, הסתדרת. אבל מה הבעיה? הבעיה שגם מי שלוקח סמים הוא עדיין אומר כן, אבל עכשיו אני רוצה להרגיש יותר טוב, אז הוא לוקח יותר סמים ולוקח עוד יותר סמים, ואז הסמים כבר לא עוזרים, אז הוא לוקח עוד יותר סמים. ואף אחד בעולם בשום מקרה ומקרה לא מצליח להגיע למצב שבו הוא יפסיק לחפש את היותר טוב, כי הסבל נוצר שאתה תמיד מחפש את היותר טוב. ובן אדם צריך, למי שרוצה להיות מאושר צריך למקד את החיפושים שלו מה לחפש, לחפש את אותו דבר שכשיהיה לך אותו אתה תפסיק לרצות להרגיש יותר טוב. ועכשיו השאלה היא, טוב, איך מוצאים את זה? אז קודם כל, גם אם אין לך איך מושג איך מוצאים את זה, לפחות אתה יודע מה לחפש. כי העניין הוא שחבל לאדם לבזבז זמן למצוא דברים שאחרי שיש לו אותם הוא חוזר למצב ההתחלתי. כי בכל מקרה אחרי שיתנו לך את מה שיתנו לך, בכל מקרה אתה תתרגל לזה ואתה תמיד תרצה יותר טוב. אז בשביל מה התאמצת? אתה עובד, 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 ואז אתה מקבל משהו ויש לך אותו ואתה אומר כן, אבל אני רוצה יותר טוב. אז מה העניין? יש בן אדם יכול להיות עני, אין לו כסף, ואז הוא מרוויח עכשיו כסף והוא מאושר, ואחרי שהוא מרוויח כסף עכשיו עבר שנה ועכשיו הוא מרגיש יותר גרוע מאשר מה שהוא ירגיש כשלא היה לו כסף. למה? כי עכשיו הרצון שלו גדל. אז מה יצא לך מזה? אם עכשיו אתה פחות רוצה את המציאות, יותר רע לך, אתה יושב בלילה פחות בשקט, עכשיו יש לך לחצים יותר גדולים, אז מה עזר לך? המסר המרכזי הוא שמי שרוצה להיות מאושר צריך למצוא את אותו הדבר היחיד בעולם שיגרום לו להיפטר מהרצון להיות מאושר. ונחדד ונוסיף, הדבר הזה צריך להיות באמת. זאת אומרת, אם אתה תשקר את עצמך ותגיד לך, טוב, מעכשיו אני לא מחפש יותר להיות מאושר, זה לא יעבוד. תנסה, בן אדם יכול להגיד, הנה, בוא נהיה פתרון, מעכשיו, כל מה שיש לי אני אגיד, אני לא רוצה יותר טוב, טוב לי מה שיש לי. האם אתה באמת לא רוצה יותר טוב? איך נבדוק? מאוד פשוט. נגיד שיש לך עכשיו X כמות מסוימת וניתן לך, ואתה אומר, אני לא רוצה יותר טוב, אני שמח בחלקי. נניח שיתנו לך יותר, אתה תרגיש יותר טוב? אם אתה מרגיש יותר טוב, זה סימן שאתה לא היית באמת שמח בחלקך. כי אם בן אדם נגיד שבע, מפוצץ, לא יכול לאכול יותר, ותיתן לו לאכול יותר, הוא יהיה יותר שבע? הוא ירגיש יותר טוב מזה שנתנו לו לאכול עוד? לא, אני לא יכול לאכול, אפילו מרגיש רע. הרעיון הוא שאם אתה אומר שאתה שמח בחלקך, ויתנו לך עוד יותר, ואתה תהיה יותר שמח, זה אומר שאתה לא מספיק להיות שמח בחלקך. ולכן שקרים לא יעזרו כאן. בן אדם צריך לחפש, לקום בבוקר ולשאול את עצמו, אני רוצה להיות מאושר, יפה, מה הוא אותו דבר שכשאני אמצא אותו זה יפתור אותי מהרצון לחפש את האושר? מה הוא אותו דבר שכשיהיה לי אותו אני ארגיש מספיק טוב שגם אם יביאו לי יותר ממנו אני ארגיש אותו דבר, שלא יהיה אצלי שינוי ברמה הרגשית, שאני ארגיש טוב וזהו, שלא כל הזמן לחפש להרגיש יותר טוב. ובזה האדם צריך להתמקד. וברגע שהאדם יחפש את זה, ולמרות שזה נראה בלתי מושג, אבל אם האדם יחפש את זה מספיק פעמים וישאל את עצמו מה זה טוב, מה זה רע, מי החליט שזה טוב, מי החליט שזה רע, וינסה לחקור את השורש של תחושת הטוב בעולם, בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה שבה הוא ירגיש טוב באמת, ושהוא ייפטר מהרצון להרגיש יותר טוב, ואז במילה הוא יהיה מאושר באמת. המיקוד לזכור, לחפש מהו אותו דבר שכשיהיה לי אותו אני אפסיק לחפש יותר טוב, בזה הכל תלוי. ושיהיה לכולם יום טוב באמת.